לטסלה? מה? לא נשאר לטסלה? מה עם התגיד? אשתי נשארה בניו יורק, לימודים ועבודה, וחוזר לעשות החג שם. ודרך אגב, מי פה בתהליך של גרין קארד, מי רוצה לעשות ניירות וזה? פוחדים להגיד. יש לי פה כמה גרין קארדים שאני מחלק, פרסים. קיצור, שוב, אני חוויה אישית, אני 10 שנים בארצות הברית, נתתי כליה וחצי בשביל הגרין קארד, קראו לי את הנשמה, הבוס שלי, עבודה, כמו שאתם רואים על הפורום, פי 4 זמן, לילות, שבתות, סופי שבוע, קראו לי את הצורה, בסוף קיבלתי את הגרין קארד, ואז אתה מקבל פתאום טלפון מאמא שלך, כאילו לא מאמא שלך, מאח שלי, שאמא שלי במיון, ואז אתה מרגיש רחוק, ואז אתה בא לפה לשבוע, ואתה כל כך נהנה, אז תעריכו את מה שיש לכם פה, אתם לא חייבים לגור שם, זה יותר, אין ספק שמבחינה כלכלית, זה שיפור רציני, מבחינת מימון, אבל תתחברו עם גורמים שיכולים להביא לכם מימון. אני אראה לכם בהרצאה שלי של המולטי פמילי, שאני מביא מימון אמריקאי בתור אמריקאי. יש לכם את עידו, יש לכם כל מיני גורמים ש... אבל בסופו של דבר אין כמו המדינה שלנו. אין כמו ישראל, אין כמו להיות קרוב להורים, במיוחד שההורים מזדקנים. אז אתם יכולים... שמה? כן, אתם יכולים לעבוד מאוד קשה על הניירת, ובסופו של דבר, כל הזמן יש את הפחד של הטלפון הזה, שההורים חולים. אחרי שנשבעתי אמונים לאמריקה, חזרתי לאמריקה. כן. שמה? אחרי שנשבעתי אמונים, חזרתי. יש מצב, יש מצב. יש לי עוד שנה ככה להפוך לאזרח. נראה לי נבוא לאיזה, לפחות לאיזה תקופה. גם שם באנו לתקופה ונשאר, אולי נבוא לתקופה ונשאר. צריך אבל לקנות מספיק נכסים לפני זה. מספיק בניינים. טוב, יש פה כל מיני הגדרות. זו הרצאה מתקדמת, מי שלא ראה את ההרצאה הקודמת. אתה מצביע, לא ראית? לא, לא. נדלנל רואה אותך. סימן לי משהו. אוקיי, לא. כמעט הוצאתי אותך. תיזהר. אוקיי, אז אני אדלג עכשיו על ה... זה דברים שתוכלו אחר כך לראות בווידאו. זה מונחים בסיסיים, איך מחשבים קאפ רייט, יתרונות וחסרונות של קאפ רייט, מצבים שקאפ רייט לא עובד כל כך טוב. קש און קש, תשואה, אני פשוט, אני לא רוצה להשאיר אתכם פה יותר מדי זמן. יש פה כמה מונחים של מימון מתקדם. הפרמננט לון בקומרשל, בבניינים, זה לרוב הלוואה ל-20-25 שנה, שכל 5 או 10 שנים הריבית משתנה. עכשיו מיני פרם זה לרוב הלוואה...